תקשיבו, אני טוב בפורטנייט, אבל אני גרוע בחרא הזה, אני אעשה... קשה. לא! די, אני לא מפסיק את זה עד שאני אצליח. שמתי 10. לא! אני בלילה עכשיו, אין לי כוח. הצלחתי שם. נכון ראיתם את האיש עם השפתיים הזה? עם החומים, הוא אמר שאי אפשר לעבור את 3, אפשר דווקא. אני עשיתי את זה. די, זה קשה. יאללה. לא, אבל פגעתי. מה זה? אם אני טוב בפורטנייט, אז איך אני גרוע בזה? כי אני... אבא, אני בבלוק. בום! לא, די, אני ארביץ לטלפון. טוב, ככה זה הכי טוב. תראו. לא! מה? תראו איזה חמוד הוא כמו זה דווקא, כמו הכוונת. בוא נראה עליו מה יקרה לו. מה? לא, הוא יצא, ראיתם?